אז כן חברים, רגע לפני שנתחיל, כל מי שלא נתן סאב, תרחצו עכשיו, תנו סאב לערוץ, שימו לייק, כנסו לדיסקוד חבר'ה, כל מי שרוצה לדבר איתי ואין לו איך, השערה הדיסקוד שלי פתוח חבר'ה לכולם, אז כנסו לדיסקוד, הקישור יהיה בתיאור, תנו לייק, וכן חבר'ה, בואו נתחיל בסרטון. אז כן פלסקים, עכשיו, אחרי שאמרתי לכם לתת סאב, עכשיו קודם כל, מי שלא יודע כבר, חודש שלם, חבר'ה, לא העליתי סרטונים. אני פשוט לא רוצה להגיד, פשוט אני אגיד את האמת, המעצב שלי, אני חיכיתי, כי המעצבים שלי לא נעים לי, לא הכינו לי תמונות, עזבו, לא חשוב. אז קיצור, אני, לכבוד זה שלא העליתי סרטון בחודש, אני מעלה לכם סרטון פלייגאונד. עכשיו עשיתי פלייגאונד עם חבר שלי, ואני רוצה להראות לכם כמה מצחיק ש... זה בין הסרטונים הכי מצחיקים ומטורפים שקראו לי בפורטנייט. זה קודם כל מי שלא יודע, אני הקלטתי את הסרטון חבר'ה בלי שהילד הזה יודע, כי אם הייתי מקליט את הסרטון הוא לא היה מצחיק, אם הוא היה יודע שהייתי מקליט סרטון אז הוא לא היה יודע, הוא היה מתנהג אחרת כי הוא לא רוצה לבש את עצמו, ואני לא שואל אותו כי הוא מצחיק, הוא בקיצור לא יודע שמקליט סרטון. אז חבר'ה בואו נתחיל. סגרתי את הלייב, אחי נודר נדר שהריתי בו לפני. איך הוא הרגת? אני הריתי בו לפני. זונה שימות אמן. בן שרמות אני אתקור אותו בתחת. אבא. אבא. מה קורה? אני בחוץ. מה אתה מותק? וואה, זה באסה. אני יודע, בגלל זה הוא נדיר. למה קנית אותו אבל? הוא חיה? זה הסקין הראשון שלי. אני צריך לפני עונה אחת. תקשיב שני החוקים, בלי להרוג על ההתחלה, בלי להפיל בניות, למשל עושים רק קרבות בנייה. ובלי להפיל, בלי רוקטים, כי זה מפיל את הבניות, ולהתחיל מתי שאני אומר. יאללה בוא, חכה שם, תהיה שם. תהיה שם. שים מדרגות, זהו, מצפיק. שים מדרגות, אתה יודע איך עושים את זה, לא? בשני השלושים. רק אני אומר שוב, בלי להפיל בניות. בוא לראית אלי, שמח לי אישי. אומייגאד, איזה לאגים. אין, זה האינטרנט שלך, אין מצב. אתה לא עלה אותו. אוקיי. כוסי להם להם, כוסי להם להם, זה מהלב, מה נפלת? אומייגאד, מה זה הלאגים האלו? אימא לנפלתי, די, זה לאגים, מה זה הלאגים האלו? איזה מדיוק. אבל למה ככה שעה שאתה מתחיל? יפה! תקעתי את עצמי כמו איזה הומו. אני פרו, מה יש לך? מה קשור? יש לך פלסקה אחורה. מה? לא! נו עומר! כוסילם לבחירה! נפלתי מהלאגים, לא ככה. כוסילם להם, כוסילם להם! כוסילם להם! כוסילם להם! כוסילם להם! שלום יא אח שלי! אר שלי קטונתי, תן לי ביד. נו, תקעתי את עצמי על העולם, נו, סומו.
מה זה הלאגים האלו, אלוהים ישמור. חכה, יש לי לאגים, חכה שנייה. יש לי לאגים מטורפים. באמא שלי, אתה לא עולה אותו. אני כן, זה סקרינשוט. מה זה? תקעתי אותך. הוא סילם להם. איפה אתה? סירה. אוו, בייבי, עברה משחק יעקב. יא טאם טאמבל, מה יש לך? סליחה, אבל אתה יודע, זה היה הפרק להם, אמא, אפשר לפרגן בלייק. שים צוות, אתה אומר ביי, יאללה ביי. אתה שמע אותי? הלו, מן? הלו. אוי יאה. עומר, אתה שומע אותי? יאללה, בואי אליי. יאללה, בלגן, עומר. קוסמת, למה אני קובע כל שתי הפועל דמית שינה על העולם? די, גם הלגי, מה עשי? אין אחי, אני פרו, לא הבנת שאני פרו אליהם? שיט, נגמר לי המטיריאלס. ינאי, דבר יפה. אורוש, סביב, נעד שאתה לא ידעי, לא כדאי ללכת, לא כדאי ללכת. אוי, יפה, אני לא אשקר. וואי, די, אני נקרא מצחוק, נודר. די, כולי דמעות, נודר. שמתי אני טראפ. איך לא קלטתי אותך? אני לא יודע. אור, פול דמיג'. די. נראה, איפה אתה? אתה שומע אותי? אתה אפקי, הקקה. No shit. נו, למה אתה לא מדבר? אלוהים ישמור. מה, אני עושה אותך? דבר. אתה טוב בקומנים. יאללה, בוא תהרוג, אם אתה גבר. למה אתה מדבר עם חברים? תזמינתי לפארטי, אז זהו, לא חשוב לנו. טוב, יאללה, תכנן, זה הפרק. נו, תעלה, יא נגר. אין לי בניות, יא הומו. אז תחצור, הנה, אתה לך זמנה. איפה אתה, יא אח? הופה, יש לנו מישהו עצבני. יאללה אחי, אני מצטער, ואי, יאללה ביי. נתתי לך פיק בקטנה. יפה, עכשיו תפסה, אומייגוד, נו. הולי שיט. 4 HP. נודר באלוהים, נפלתי ממך כולה שמוריד את זה 6 HP. נודר בסבתא שלי, נודר. נודר, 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 נודר בסבתא שלי שלו. נודר, נודר נדר שלו. הוא סילם להם באמא שלי. אחי, מה, אני עושה אותך בילדות? לא, אין לי מה תראה, את לא רוצה. המשחק הזה שבור. די, לפחות אין לי לחצור.
עם המחשים. או יא. לא, פרקתי את האבן. אחי, מה, כוסי לאם לאם? כוסי לאם לאם. דן, צוטי נשבע. כוסי לאם לאם. איך, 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 הוא מפרק, איך. ראיתם את הפן שעומד, גמניה. איך, אתה מתקמפר למטה? לא, אני קודם למטה. לא, מה זה הלג הזה? וואדו, היל. וואדו, באמת? לא, פרה לי מטיריאלס, אבל לא נורא. לא נורא. לא רוצה לי מטיריאלס. לא רוצה, נו, מה? סאגי דסטה. או יא. אין אחי, 7-0, לי קליל. אה לא, 7-2. יאללה, איפה אתה? יש לי אנרג'יק שאתה אוהב במיוחד. אבא שלך, עליי. אמרת רק בולט, לא? נכון. זה גם מספיק, לא נראה. Блаха муха. Блаха муха. אוו, יפה, יפה, קפץ טוב השני ההתכונה. אז איך אני אתן שלא תרוקתי? היי, די, אלפי קקס, נו. די, נו. כך. אלפי بلا حموخة دا جيب لي ما جيب لي نيوت او ماي جاد كيمات هولي شيت مان יאללה, נו, אני בסוף ניתן לך לונסקופ של החיים, אתה מתחיל לעצבן אותי. בוא, עכשיו אני רציני, בואי עם זה, בואי הקקה. Oh my god. מה זה בלי זה חלק מהמשחק, יא דלביובה. הלו, וואי, כבר! אוו, גבעת! בלכה מוכה. טוב, ג'י ג'י, אחים. תן לו פחות להטין את הבוט, יא קקה. מה?
קליל. רבע לשש. לא הרגת, אתה נשאר איתי. די, די, סליחה, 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 נו, די. נו, תשאלו את יוצאי 8 דקות, בבקשה, יש לי הפתעה בשבילך בסוף. איך, הוא יצא. טוב, חברים, זה היה הפרק להם. היה פרק ממש מצחיק וממש טוב. נקח לי אולי איזה 3 שעות לעשות, כי תראו, חבר'ה, זה משחק שלם של כל הפלייגראונד, ועכשיו 8 דקות, אז חבר'ה, זה משחק כבר איזה 50 דקות, וזה פרק ממש ארוך, ונקח לי הרבה זמן לערוך אותו. חבר'ה, מי כבר שנהנתם? אם אהבתם, פרגנו בלקסימוס, ונתראה פעם הבאה, ויאללה ביי.